מי? אימאל? וואו. מבשלים מרום ומיכל. אתה בגדת בי? היי, ואיזה כיף שהצטרפתם אליי. אז כל רגע אורח מאוד מיוחד הולך להגיע, ואני סופר מתרגשת שיגיע כבר. יאללה, אני מחכה לזה כבר כל כך הרבה זמן. השעה עכשיו די מאוחרת, כמעט 7:30 בערב. מוזמנים לנחש בתגובות מי האורח. אני מקווה שאני לא אעשה לכם ספוילר בטאמבנייל. הוא רשם לי בוואטסאפ שהוא ממש כאן, אז קדימה תגיע, אני מתרגשת. אני מרגישה כמו כלב שמחכה לבעלים שלו. זה הרבה יותר קטן במציאות. כן. וואו. אתה מבין למה, נכון? אני לא יודע למה. בגלל העדשה. זה העדשה שעושה את הגודל? איזה קטע מוזר זה. כן, העדשה מרחיבה יותר מדי, זה לא כזה גדול. כן, תקשיבו, זה הרבה יותר קטן. כן, יאללה, בוא נעשה לך סיור בית. כמה זמן את גרה פה ואני לא באתי עדיין? שנה וחצי כמעט. איזה חבר. והוא עדיין לא הגיע. איזה חבר גרוע. ועכשיו הוא יהיה כאן. אני כאן, אומייגאד, איזה מרגש זה. כן, סוף סוף. אז זה הסלון. וואו, מהמם. אתה יכול להגיד אם זה מכוער. לא, אני כבר יודע איך הוא נראה, אני ראיתי אותו מספיק פעמים באינטרנט ובסטורים וביוטיוב. כאן כל האוכל מתבשל לו. וואי, מטבח מושלם, העיצוב מושלם, זה אתם הצבתם את זה תכלס? חלק כן, הרוב לא. שירותים, מקלחת. וואי, אז עזבי את הגודל, זה נראה שונה בכללי במציאות, כאילו, משום מה. וואי, זה מעניין לשמוע את זה מבן אדם כאילו, שאתה מבין? אני היחיד שאמר את זה, או שהיה עוד שאמרו את זה? לא, כולם אמרו את זה. זה מעניין, כי אני כאילו רואה את זה מההתחלה. כן, את יודעת כבר איך זה נראה, אז לך זה לא מוזר, את כאילו, אין לך מושג איך זה נראה כאילו בעין של מישהו אחר. כן, בדיוק. וואי, נראה לי בעתיד, תשמרי את הבית הזה ותעשי פה סיורים לצופים. ממש. עכשיו, החדר שינה נראה לי גם קטן. הוא נראה חמודי ממש. OOTD. זה פה קורה? כן. וואי, כל הכיוונים שונים לי במציאות. כל הקפיצות וטרנזישן. אני לא מאמין שאני כאן. באמת חשבתי שאני, את תעברי למרכז עוד שאני אעבור. אני אעבור, יום אחד. אבל הנה, הספקתי. זה החדר האחרון. וואי, רגע, איפה ניקיטה? הנה הוא. כן. הנה, ניקיטה איתנו, חברים, תמיד. וואי, החדר הזה מגניב רצח, הייתי רוצה לעבוד פה. חבל שאת לא גרה יותר קרוב או שאני... אם אתם רוצים לראות את כל החדרים שהצבתי, אני אשים לכם כישורים. זה המחסן, זה לא מעניין בכלל. גם אני ישן כאן, נכון? כן, בדיוק. ביי, לילה טוב. ביי. זהו, בוא ננעל אותו, סתם. אני יכול לנעול אותך, יש לי כאן מפתח, זה הרי. וואו. רוצה לספר לנו למה אתה כאן? אני עובד באיזושהי עבודה, והבוס שלי בא אליי ואמר לי, אלרום, שמע, אני צריך שתיסע לצפון, ותעשה התלמדות. ואז אמרתי, רגע, אני מכיר משם מישהי, חברה ממש טובה, אני חייב לביקור. ואז הוא שאל אותי ואמרתי, ברור, תגיע מיד, כאילו, אל תחשוב על זה אפילו. רגע, יש דפיקות בדלת. קיצר, כן, אני פה לעבוד. אבל הוא כמובן התארח גם. מי? אימא? יואלה, נבלתי. מה זה? או, שלום. באת להתארח? איך קוראים לך? אין שלי, התגעגעתי. באת לבקר פה. סוף סוף באמת, כבר מלא זמן. כבר שנה וחצי אנחנו גרים כאן. אני ואלרום, כן, אנחנו גרים כאן מלא זמן. טוב, אז תכיר את הבית שלנו. אני אראה בבלוגים, אל תדאגו. קבלו, ניקיטה ואלרום ב-2019, אין להם זקן. בום! היום יש להם זקן, זה כאילו, זהו. הם גדלו, התבגרו. הזדקנו, חברים. היום שאחרי. אני סיימתי עכשיו לערוך ולוג, השעה כבר 2:12. אלרום ישן אצלי, הוא סיים את העבודה, הוא אמור להגיע ממש עכשיו. ואז אני לא אהיה לבד בבית, כי ניקיטה תמיד חוזר מהעבודה כל כך מאוחר. ניקיטה חוזר באיזה 6:30, 7, לפעמים יותר מאוחר. עכשיו יהיה לי חברה סוף סוף. מבשלים עם אלרום. היוש. חזרתי מהעבודה, ועכשיו אני עושה לעצמי צהריים. והוא מרגיש בנוח, הוא התקלח. בטח אתם טועים, מה? איפה הוא ישן? חברים, הספה הזאת נפתחת. נראה לי הלילה אני ישן איתו. מתחבק, כי אני מרגיש קצת רווק לאחרונה. אוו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 ו
בואו נראה לכם את הפציונת הקטנטונת שלו. תקשיבו, אני אפשרתי את העוף, ואז חתכתי עם סכין, והסכין נשברה, ליטרלי, ונחתכתי על הדרך, ומיכל... אז שמתי לו פלסטר שעוד שנייה יורד, ויש כאן מיניון. אני מרגיש כמו ילד, וזה... מה זה כיף, מיכל מטפלת בי טוב. אני אמא שלך. גם אחרי המקלחת מיכל הביאה לי מלא תכשירים כאלה. עשינו לו טיפוח פנים. הרגשתי בספא, כאילו. וופה. כמו מכשפה. זה אורי, אני אסוף את המצלמה. קבלו, פירה בטטה. טעים ממש, פירה כתום. מוש מוש. ושרפתי למיכל את הסיר, תראו. אבל אנחנו נתקן את זה, יש טריקים ביוטיוב. זאת התוצאה הסופית. ימי. שף כיס. אל רומי גאד. בון אפטיט. בון אפטיט בייבי. נעים לי. נעים לי. פיג'מה. מקובי. גם אני עושה כלים בבית הזה. ראיתם איזה הכנסת אורחים? לגמרי. אני התחננתי ממנה, אמרתי לה, מיכל, תני לשטוף את הכלים האלה, את לא נוגעת בהם. אמרתי לו, לא, לא, אני אשטוף. הוא אומר, לא, לא, אני אוהב לשטוף כלים. יש פה עוד כאלה שאוהבים לשטוף כלים? תגיבו למטה. אני מבסוטה, תבוא כל יום לשטוף לי כלים. אני אבוא מחר, אני אבוא מחרתיים. אולי תהיה העוזרת האישית שלי. יאללה, את משלמת טוב? מביאה לך 0.5%. זה שקל בערך. תעשי הילוך מהיר שלי לשטוף כלים. ממש. כבר יודע איך אני עורכת. צופה בבלוגים. בא לי לשחזר עם אלרומי טיק-טוק שצילמנו ב-2019, מלפני איזה 3 שנים. לפני שידענו שיהיה קור. אשכרה! אם אתם זוכרים את השיר מאוורר אנושי, אנשים שהיו בתקופה הזאת, בבקשה להתאחד, השמיעו קול בתגובות. ליטרלי, הייתי היום באוטובוס, וחזרתי לכאן, שרו לי את מאוורר אנושי, איך שעליתי לאוטובוס. באמת? כן. זה כל הזמן קורה. כל פעם שמזהים אותי ברחוב, דבר היחיד שאומרים לי זה ששרים לי את מאוורר אנושי. לא אומרים אל רום? לא. מתחילים לשיר כזה, אהלן שלום פה. זה תמיד קורה. אומייגאד. אין לי איך לברוח מזה. השיר הזה ירדוף אותי לנצח. זהו, זה מעכשיו השם השני שלך. אלרום מאוורר אנושי. ליטרלי, אנשים קוראים לי מאוורר אנושי ברחוב. זה הטיקטוק המפורסם. יואו מיכי, אגרוף אגרוף שדון, בין היחידות שעוד עושות את זה נכון. אם אתם רוצים לראות את הדואט שאנחנו הולכים לעשות לזה, זה עכשיו בטיקטוק שלי, מוזמנים לעקוב, וגם באינסטגרם, גם אחרי אלרום, מוזמנים להירשם לה. ערוץ. ולהפעיל את ה... פעמות. ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו. תגיבו אגרוף אגרוף שדון. גם האימהות שצופות בזה, אם יש פה אימהות, תגיבו את זה, למרות שזה מביך. זהו, פרגנו בלייק, ויאללה, בוא נעשה את הרימייק. מעניין אם הרימייק יהיה טוב או גרוע. לדעתי הוא יהיה ממש גרוע. כן, כי אנחנו גרועים. הוא יהיה טוב. אם אתם הולכים לטיקטוק הזה, תגיבו שהגעתם מהוולוג. כן, בוא נראה כמה הגיעו. יו, אלרום, סדר את הגבות, בעצם לא צריך, הן גם ככה מושלמות, אהלן שלום, בוא לסובב את הכדור. יו, מיכי. אומייגאד, אנחנו נראים כל כך שונה. אני עם זקן. אלם, אלם, אלם. אלם, ישראל בדורצ'ק. מש, מש. מש, מש. שלום, כאן עקרת הבית שלכם. אלרומית. אז אלרומית, עכשיו הולכת לבשל איתנו. חומוסית. בחיים שלי לא הכנתי חומוס לבד, הוא יודע. אז אנחנו מכינים את החומוס, אבל יש לנו רכיב אחר במקום חומוס, וזה הולך להישמע קצת מוזר. אנחנו במקום חומוס הולכים להשתמש בביצים קשות. תזרמו איתי וחכו לתוצאה. אנחנו עכשיו הולכים לבשל את הביצים הקשות פה, חיממנו סיר. זה אחד הטעימים, אחד המגניבים, ואני ממליץ על זה ברמות. יאללה, אני חייבת לנסות את זה כבר. אני גם אשים סינר, אני אהיה תאומה. סינר! סינר צ'ק! אנחנו שמים טיימר ל-14 דקות לביצים. צאו לדרך! מבשלים עם אלרום ומיכל! And you're watching Disney Channel! הביצים מוכנות, ועכשיו אני אלמד אתכם טריק עם ביצים. אם אתם רוצים שהם יתקלפו לכם ממש מהר, וואי, החצ'קון בטח מציק לכם, אתם שמים קרח, סבבה? אתם עושים להם אמבטיית קרח. מקלחת קראת הכי כיף. נשבע, זה עושה... הנה, אלרום הוא זה שהמליץ לי. ומאז את עושה את זה, נכון? כן. עכשיו ניקח את הביצים, ניתן להם אמבטיה קרה. וואי, אני לא הכרתי את הטריק הזה. זה טריק מדהים. את יודע שעד עכשיו כאילו קילפתי על הפנים, יכול להיות בגלל שלא השתמשתי בטריק. ועכשיו ניתן להם לשבת קצת. בוש בוש. תראו, מיכל פה. איזה נזק. שברתי צלחת. אבל מזל טוב, כאילו. וואו, כל הנה, זה אומר שעכשיו יהיה חתונה, אלרום מתחתן. וואי, כמה זמן לא החזקתי מצלמה? איזה מוזר זה. אז הגיע הזמן, זה רמז, שתחזור ליוטיוב.
אנחנו בשברי... דרך אגב, הוא יחף, תשים נעליים. אה, תראו, כן, אני יחף. לא טוב. יסו! איזה אדישה הייתי כשזה נשבר. אני גם, אני כזה, אוקיי. זה פשוט נפל ואני כזה... שנינו לא מתרגשים כזה. אני כאילו כבר רגילה לשמור דברים. היה כאן את הקרש חיתוך, ועליו עמד הצלחת זכוכית. אז מיכל הרימה את הקרש חיתוך וזה... נכון. כן. רגע, אולי נעיף את השקית הזאת. כן. שריחה ברמות. כן, סבבה. יש לכם מזל שאתם לא יכולים להריח. את מסריח. אני אתן את הנשימה שלי כדי לא להריח. זאת אני כשאני זורקת זבל. ממשיכים. כן, אז בואו אני אראה לכם מה צריך בשביל כמו חומוס הזה. אתם צריכים לימון, חצי לימון, לימון שלם כמה שאתם אוהבים, כמה שיני שום שאתם רוצים, 4 ביצים ככה, כמון, זה אנחנו סתם שמים בזיליקום לכיף, מלח לכיף, והמרכיב המאוד סודי, טחינה. בואו נתחיל עם הלימון מוסיף המון. אני עכשיו סוחט. חייב הרבה שרירים בשביל זה. גורל, אומייגאד, יאו. אז יש לנו כאן את הנינג'ה, לא מספונסר. נינג'ה, תעשו איתנו ספונסר, אמן. שלחו לי אחד כזה, תודה רבה. יש לנו פה ביצים קשות שהכנו. יואו! איזה מושלם זה יצא. קילפת איזה ממש טוב. וראית באיזה קלות זה התקלף? אני לוקח לי שעה. אבל זה בזכות הקרח. אומייגאד. איזה לייפהק. יואו. מושלם, תראו. תמיד הביצה כאילו הפכה לי להיות ממש קטנה, כי קילפתי כאילו את הביצה, כי לא הצלחתי לקלף. אחת, שתיים, שלוש. אמא, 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 הלב שלי. זה בזכות הקרח, חברים. לא, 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 אני כאילו, אמא ואבא. יבש מבפנים, מושלם, וזה טריקים שאני לומד ביוטיוב בשלוש לפנות בוקר. לא, הוא תחביב טוב. זה כל מה שאני עושה בחיים. אני אאמץ. אנחנו נשים לימון, אין כל כך סדר. נשים שיהיה טעים, נזרוק שלוש שיני שום, סבבה. לא את השיניים שלכם. לא, לא את זה, את זה. אוקיי, מוש שום, שום מוש, וקצת מלח. טחינה גולמית. אתם אוהבים טחינה? סתם. אני אוהבת. איזה טעים זה טחינה? לגמרי. אוקיי, אז ניקח את הטחינה. אם אתם מנסים את זה, תייגו אותנו באינסטגרם, למרות שאף אחד לא ינסה את זה, אבל זה אחלה מתכון, שתדעו. אם יש פה אימהות, סתם. מה יש לי מהאימהות? אתה אוהב אימהות, זה... דש לאימא של אלרום. דש לאימא שלי, שבטוח רואה את הבלוג הזה. איזה מרגש זה לפתוח אריזה חדשה של טחינה. ניקח בערך שתי כפות של טחינה. אנחנו גם נרשום לכם את המתכון איפשהו, לא יודע איפה שבא לבחר. אתה רושם. אני ארשום ונאכל תצמיד, סבבה? אז הנה, אני שם את השתי כפות האלה של הטחינה, אולי קצת יותר, לא נגזים. כמון, וזה מרכיב ממש חשוב למתכון. מיכל הריחה את זה, והיא אמרה, יש איזה ריח של חומוס. ממש, אני הייתי בטוחה שזה חומוס. זה באמת מרכיב ששמים אותו בחומוס, כאילו. אני שם איזה כפית, שזה ריח פצצה. נשים סתם בזיליקום לטעם, אני יודע. אני סוגר את זה היטב. בואו, נדביש אותו כאן. אוקיי, בהצלחה. הוספנו טיפה מים, ממש כזה קמצוץ. אם זה לא נהיה משחתי, אז תוסיפו ממש קצת מים ותשחקו עם זה, כאילו עד שזה נהיה משחתי וכיפי. כן, השף אלרום. יש איזה ריח מפוקפק. זה לא סלט ביצים? שמי, זה סלט ביצים, אבל זה גם קצת חומוס, אם את חושבת על זה. כן. מה הטעם? איך זה? טעים. מזכיר חומוס? לגמרי מזכיר חומוס. מזכיר. מאוד אפילו. ממש. הבעיה היחידה, יותר מדי שום. הגזמתי עם השום. אבל אהבתי. תנסו פשוט לא לשים מיליון שיני שום. כן, זה אני והשיגעון שום שלי. כן, אני גם אוהבת שום. פשוט לשים אחד, שתיים, כמה שמת? שלוש. הגזמתי. זה ממש אחלה תחליף למי שלא רוצה הרבה פלוצים. חומוס עושה פלוצים, זה ידוע. אם לא בא לכם להפליץ כל היום, יכולים להכין את זה. אלרום נדלק על דובי. אומייגאד, הם ביחד! 5 דקות כבר, אנחנו בזוגיות, אני והדובי. ויש לו חיבוקים ממש טובים. הוא משלים לי את כל מה שלא קיבלתי בילדות. אז היום תשנו ביחד. כן, צמוד צמוד. ונראה לי הגיע הזמן שנמציא לו שם, אז בבקשה אלרום. וואו, זה מרגיש לי גדול מדי. יאללה, אלרום. אולי נקרא לו אלרום, סתם. נקרא לו... גילברט. כן? יאללה. אוקיי. גילברט! הנה גילברט. וואו, אני מזמנת לחתונה. תבואי, זה בגיאורגיה. יאללה, תתנשקו. כל מי שבא לבקר אצלי, פשוט נדלק על הדובי הזה וישר מחבק אותו, אז שתדע שהוא בוגד בך. אתה בגדת בגילברט? אתה בגדת בי? אל תחייך ככה. תראו איך הוא מחייך לי. זה מסתירה.
היי, מה, אני לא מכה. גם אמא שלי ממש לוקה עליו. אני וגילברט מאוהבים. אופרה, אני מבקש להתרחק מגילברט. או... שמעת? סתם, כפרה עלייך, אבל גילברט ואני ביחד, מצטער. עשי לנו כזה מונטאז' עם שיר כזה מרגש. זה אחד המצחיקים. חברים, אמרתי לכם או לא אמרתי לכם שהוא ישן עם הדובי? אנחנו ישנים ביחד. גילברט מורח אותי כאן. גילברט, אתה לוקח את כל השמיכה, זו. הוא גונב לי. לילה טוב. לילה טוב מאוד.